שלום וברכה. ערב שבת שלום, אנחנו נמצאים בערב של שבת מאוד מאוד מיוחדת, ערב שבת זכור, שבת שבה אנחנו קוראים את הפרשה, קריאה מדאורייתא שכולנו חייבים בה, גברים, נשים וטף, זכור את אשר עשה לך עמלק בדרך מצאתך ממצרים. אנחנו מצווים לזכור לנצח נצחים את מה שעשה לנו עמלק כשיצאנו ממצרים, שבא אלינו וניסה להילחם בנו, אבל עמלק לא היה כזה, לא היה גיבור גדול. הוא בא ותפס אותנו בזנב, ויזנב בך כל הנחשבים אחריך. הוא לא בא אלינו מקדימה, אחד שנמצאים החזקים והגיבורים, ואלה שתמיד נמצאים בראש, הוא בא לתפוס אותנו מאחור. כשהוא תפס אותנו מאחור, הוא בעצם יצר מציאות מאוד מאוד קשה בעולם. הוא בעצם רצה ליצור מציאות שבה אין כביכול הנהגה של הקדוש ברוך הוא בעולם. מאוד מאוד הפריע לעמלק שהקדוש ברוך הוא מנהיג את העולם. והוא מוציא את ישראל ממצרים, ועושה את הניסים, ועשרת המכות, וקריאת ים סוף, זה מאוד מאוד הציק לו. הוא רצה להראות לנו, לעם ישראל ולעולם כולו, שהעולם מתנהל במקריות. אין הנהגה מסודרת. והרגע הזה שבו עמלק בא ומנסה לזנב בנו, הוא בעצם יצר מציאות, או טבע מציאות בעולם שבה העולם כביכול מתנהל במקריות. הנה, הגענו, תפסנו את ישראל, ופתאום באנו וניסינו לנצח אותם. העולם כולו ראה את זה, אומות העולם שרעדו ופחדו מאיתנו מציאת מצרים, כבר פחות פחדו. כן, כמו המשל המפורסם שחזן מביאים על אותה אמבטיה רותחת, שהמלאק קופץ אליה, אמבטיה רותחת זה עם ישראל, המלאק קופץ לתוך האמבטיה רותחת, ומקרר את המים, ואחרי שהמלאק נכנס לאמבטיה, כולם יכולים להיכנס. והנה, כולם יכולים לנצח, והנה לבוא כך במקרה ולנצח ולעשות ולפעול בעולם, ללא שום סדר. אבל לפני שטיפה נעמיק בזה, ילכו לצד אחד אחורה. מגילת אסתר, שנקרא אותה בעזרת השם, מוצא שבת הקרובה, ברוב עם, בשמחה גדולה מאוד מאוד, מגילה שלא מוזכר בשם השם. אנחנו מכירים את הגמרא במגילה שאומרת שמגילת אסתר, לכאורה לא רצו להכניס אותה לספר הספרים, לתנ"ך, כי שם השם לא מוזכר. אלא שהגמרא מלמדת אותנו, וחז"ל מלמדים אותנו, ששם השם נמצא במגילה, רק שהוא חבוי במגילה. והקדוש ברוך הוא רוצה שאנחנו נקרא את מגילת אסתר בפורים ונחפש אותו שם. כן, יש הדורשים שכל מה שכתוב המלך, זה לא באמת המלך אחשוורוש, זה מלכו של עולם, מלך מלכי המלכים. והתפקיד שלנו בקריאת המגילה, במצווה המיוחדת הזאת, למצוא את הקדוש ברוך הוא שחביאו במגילה. לכאורה, מגילת אסתר נראית כמו סיפור של רצף מאורעות, אחד אחרי השני, שנראה כמו איזה אולי טלנובלה, אם הייתי אומר. הסיפור של המגילה לא סיפור רציונלי בכלל, איך שהחשורוש מגרש את ושתי, ואיך שאסתר נכנסת למלכות במקומה, ובקטן ותרש, והמלך שנודד את שנתו בלילה, והמן שמגיע למשתה, ושבונה למרדכי את העץ, ובסוף נתלה את רצף של מרות שלכאורה נראים כמו רצף של מקרים. ואולי יבוא המלך ויגיד לנו, הנה, גם מגילת אסתר, רצף של מקרים, רצף של מאורעות שאין בהם סדר, והנה שוב הקדוש ברוך הוא לא באמת מנהיג את הסיפור הזה. וזה שאנחנו הצלחנו לנצח את אויבינו ונהפוך הוא, זה לא באמת הסיפור האמיתי. אבל לא, אומרים לנו חז"ל, תקראו את מגילת אסתר, תעמיקו בה, תחפשו את הקדוש ברוך הוא שחבוי במגילה. תנסו למצוא את האמת, את הנהגת השם האמיתית, המקורית, העמוקה שמנהיגה את העולם בצורה מסודרת ומאורגנת. וזה שאסתר נכנסת, ונהיית המלכה, זה לא סתם, זה לא בכדי. וזה שמרדכי בסוף עולה על הסוס, זה לא בכדי. כך הקדוש ברוך הוא הנהיג את העולם בסיפור הזה. ולכן אנחנו, בשבת זכור, בשבת הקרובה הבאה לנו לטובה, נקרא את שוב את הפרשה ואת הפסוקים שזכור את אשר עשה לך עמלק, ונאמר לעצמנו, חזק ובגאון ובגדלות ובעמקות, אנחנו לא רק זוכרים את זה כמקרה שפעם היה, כי אויבינו קמים עלינו לחלותנו, ועוד חודש נאמר את זה בעזרת השם גם בליל הסדר, ואיש עמד על אבותינו שלא אחד בלבד עמד עלינו לחלותנו. וגם היום אויבינו קמים עלינו ורוצים להינקם בנו, ורוצים להילחם בנו, ורוצים לחלותנו, ורוצים לגזול את אדמתנו, ואת ארץ ישראל היקרה והקדושה לנו כל כך. ואנחנו אומרים לעצמנו קודם כל, אנחנו עם ישראל חי וקיים, ומסוגל לראות את הדברים בעומק, ומסוגל לראות את העולם בצורה עמוקה, ומסוגל לגלות את הקדוש ברוך הוא בכל דבר ובכל מקרה שקורה.
ולרגע אנחנו לא חושבים שיש משהו בעולם שהוא סתם קרה ברצף של מקרים ומאורעות. אז בעזרת השם, נאחל לעצמנו שנזכה בפורים הקרוב הבא לנו לטובה, לשמוח בשמחה אמיתית, לחלות את, ולמחות את זרעו של עמלק עם כל הכוח, עם כל העוצמה, ובעזרת השם, מתוך השמחה הגדולה של פורים, ומתוך המצוות המיוחדות של פתנות לבנים, ומשלוח מנות, עם ישראל יישאר מאוחד, וחי, וקיים, ושמח בשמחת עולם. שבת שלום ומבורך.